ברוכים הבאים למדריך מתחילים ב-WWE 2010-3. כן, אנחנו בפעם הקודמת היינו עם השחקן. בואו נמשיך. כאן אתם יכולים לבחור כל מיני דברים שיהיו לכם לצבא, סביבו ועוד. לדוגמה, למי שאוהבים להיות אלופים, מדליה. רואים? כאן אתם יכולים לבחור לידיים שלכם שריונים והכל. יש גם לידיים. מי שאוהב ידיים גדולות וחזקות, הנה, יש לכם. אפשר את זה למטה. זה למטה זה כל מיני דברים שאתם לובשים לגמור מכנסיים. כאן אתם יכולים לבחור תחתונים. לבחור צבע, הכל, נשים געגוע קטן. אתם בוחרים מכנסי טייץ. כאן אתם בוחרים קצת קעקועים, מי שרוצה. כאן אתם יכולים לבחור כל מיני מכנסיים עמידים. רואים? כאן אתם בוחרים כל מיני חגורות. רואים? כאן אתם בוחרים שריונים לרגליים. כאן אתם יכולים לשים לכם גרביים, גם לידיים או מגפיים. וממשיכים לקונטיניו. עכשיו, לוחצים, כאן אתם יכולים לשנות את השלטים של כל השחקנים. עכשיו, כשאתם לוחצים כאן, אתם יכולים לבחור בשבילו שם. רואים? סתם לדוגמה, דיברו לרווח, דיברו על למחוק, ללמוד שם. כאן אתם בוחרים את השם שיהיה כתוב באמן. כאן אתם בוחרים איך יציגו אותו. לדוגמה ג'ון סינה, אז אומרים here it is, ג'ון סינה. אז כאן אם תבחרו לדוגמה מיסטר בלק, אז here it is, מיסטר בלק. ככה. כאן אתם בוחרים איזה עיר הוא. פה אתם בוחרים משקל. פה אתם בוחרים אם הוא טוב או רע, ואיך הקהל אומר לו, יש או בוז. פה אתם בוחרים איפה הוא מופיע. פה אתם שומרים. ואתם צריכים ללחוץ על yes. עכשיו, יש מרכיבים פינישר. אתם עושים לו פינישר. קודם כל נתחיל עם קפיצה. נו, דיבינג. האפשרות השנייה. אוקיי, עכשיו שאתם לוחץ אמיץ,
איפה שאתם רואים טייק אוף ומספרים, זה פשוט יקפוץ. אם אתם רוצים למטה, יש טונס, שזה השפצות לפני קפיצה. רואים? עכשיו, אחר כך, אחרי שעשיתם השפצה, תעשו טייק אוף. דיב, זה סלטות וכל אלה. ורק כשאתם רוצים לסיים, אתם לוחצים על דיסקנט, ואז יהיה לכם פיניש. ואז תבחרו שם ותשמרו. עכשיו תרגיל מיוחד רגיל. עכשיו תראו איך לעשות תרגיל מיוחד, אוקיי? אתם לוחצים X ואז אתם בוחרים תרגילים. רואים? אם אתם רוצים לסיים, תלחצו על F ותראו מה יצא. רואים? תבחרו שם, תשמעו ופיניש. עכשיו תיכנסו לקריאט מוד, קריאט אינטרנס. עכשיו, מה אתם בוחרים? שחקן רגיל, שחקן שאתם הכנתם, או קבוצה בכלל. עכשיו, אתם בוחרים את השחקן, אתם בוחרים מה אתם רוצים, מיוחד או רגיל? אני אקח מיוחד. כאן אתם תצטרכו לעשות ככה. בהתחלה יהיה עליכם, אתם יכולים לעשות זיקוקים. אגב, אתם יכולים לעשות רק 2 זיקוקים. אתם יכולים לשים בזירה איפה שאתם רוצים. תסתכלו, הנה דוגמה. כאן יש לכם איפה לבחור. תסתכלו. עכשיו, כאן אתם יכולים לבחור כל מיני מצבים. כאן אתם בוחרים סרטון, אתם יכולים לשים בעזרת עיגול. תסתכלו. אם אתם רוצים לשים סרטון של מישהו, תעברו ישר לחלק הסופי, ויהיה מובי, תלחצו, תבחרו את מי שאתם רוצים. לדוגמה, אנדרטייקר. אוקיי? מוזיקה גם בסוף. איכשהו יהיה, אם הוא יהיה אלוף איזה כזה, תהיה לו גם בסוף. אוקיי? עכשיו, כאן יש לכם תזוזות. איך הוא יזוז? כמו מי אתם רוצים? לדוגמה, אאוטרוט. תסתכלו. עכשיו, אתם יכולים מתי שאתם רוצים ללחוץ על הריבוע כדי לשים על השם שלו. ובשביל שתוכלו להעביר את איפה שרואים לכל הריבוע.
רואים? אוקיי?